IT מערכות השקיה, מהחברות המובילות בפיתוח ובייצור בקרי השקיה מאז 1975. מתמחה בבקרים לתחום הנוי, בתחום הגינון הפרטי, המוניציפלי ובחקלאות. IT מערכות השקיה מקפידה על חדשנות לאורך השנים ומציעה מגוון מוצרים לענף ההשקיה בארץ ובעולם. בקרי ההשקיה נמצאים בקו הראשון של טכנולוגיית הייצור והפיתוח עוד מימי הבקרים הראשונים המופעלים על ידי סוללה, ועד המוצרים המשווקים כיום. החברה נוסדה ב-1975 על ידי יגאל פרומן ז"ל ומומו שכטר, המנהל את החברה כיום, מחלוצי פיתוח בקרת ההשקיה בישראל. מהקמתה משווקת החברה בקרי השקיה לשוק הישראלי ומייצאת את מוצריה בכל העולם. גם חברת טורו הבינלאומית משווקת בעשור האחרון את מוצרי IT בעולם. בקרי ההשקיה של IT מצטיינים באמינות ובפשטות הפעלתם. כל המוצרים בעלי תווי התקן CEUL, עמידים נגד התזה, תקן IP55, וחלקם עמידים בטבילה, תקן IP68. בסל המוצרים של החברה, בקרי AC ובקרי DC, בעלי יכולות בקרה לפי זמן או מבוססי מדידה כמותית. כל הבקרים הכמותיים מאפשרים בקרת פריצה. בסדרת בקרי ההשקיה החדשים גלומה האמרה All in One, הכל כלול. הבקרים פותחו מתוך גישה המאפשרת לבצע בפשטות פעולות רבות בבקר אחד, כגון השקיה מבוססת זמן או כמות, עבודה עם ברזי AC או DC ומתח הפעלה של סוללת 9 וולט או מתח רשת, הפעלה סדרתית או תוכנית עצמאית לכל ברז, גמישות בבחירת המשתמש לעבוד עם ברז ראשי או ברז נוסף, זיהוי, התראה ותגובה למקרי פריצת מים או אי הגעת מים, חיבור לגשש לחוט הניתן לעקיפה בתכנות. תכונות נוספות, תכנות מהיר, העתקת נתונים נוחה בין ברזים, מוצר בעל עמידות לטבילה במים, להתקנה בראש מערכת תמון. הברז החשמלי ניתן למיקום של עד 100 מטרים מהבקר ביחידות DC. זיהוי, התראה ותגובה למתח סוללה נמוך. סדרת בקרי ההשקיה של IT. מוצרים מקצועיים בעלות השווה לכל כיס. All in One. מערכות השקיה IT.